שלום לכולם, בסרטון הזה אני הולך להציג שתי מיומנויות במסמך וורד. המיומנות הראשונה עימוד דף ואישור ורווח בין שורות ופסקאות הזכה. נתחיל במיומנות הראשונה בפריסת עמוד. אני בוחר בכיוון לאורך או לרוחב. לאורך זו ברירת המחדל שנותן לנו. עכשיו הדף במצב לאורך. לרוחב הוא הופך את הדף לרוחב. עכשיו נעבור לשוליים הדף. אני בוחר בשוליים, הוא נותן לי מספר אופציות שאני בוחר. הכוונה לשוליים במסמך זה המרווח מתחילת הדף עד הטקסט, מלמעלה, מצד ימין, איפה שאני מסמן, מצד שמאל ולמטה. אני יכול לשחק בזה, לקבוע שוליים מותאמים אישית. נכנס לשוליים מותאמים אישית, ומשחק בכל הממדים כאן, לפי הצורך האישי. זה השוליים, זה עליונים, שמאליים, עכשיו אני ניגש לאישור ורווח בין שורות ופסקאות הזכה. ניגש לבית, אני מסמן את הקטע ומתחיל באישור קטע. מה הכוונה אישור קטע? אני יכול ליישר שני צדדיו של הקטע. כאן נכנס. אני יכול לעשות אישור מצד אחד, מה שעשית עכשיו, ועוד אופציות. עכשיו נלך למרווח בין הפסקאות, מרווח בין השורות, ועוד המילה הראשונה בשורה הראשונה מכל פסקה. אני מתחיל במרווח בין השורות. כשאני לוחץ כאן הוא נותן לי מרווחים ואני בוחר לפי הצורך שלי. שימו לב איך הטקסט, איך השורות והמרווח ביניהן זז. אני נכנס לאפשרויות מרווח בין שורות. גם מכאן אני יכול לעשות את זה. הנה מרווח בין שורות. וגם מרווח בין הפסקאות, מה שיש לי כאן לפני ואחרי. ניקח אחרי, נגדיל את המרווח. שימו לב לפסקאות איך המרווח משתנה. אני חוזר. עכשיו אני מראה מה הכוונה לכניסה. מה הכוונה לכניסה? הכוונה לכניסה שאני יכול להזיז את המילה הראשונה מהשורה הראשונה פנימה. שורה הראשונה, ואני קובע כמה להזיז אותה. תודה.